חושב שיש לי באופן עקרוני יכולת פנומנלית לעשות רושם מחורבן על נשים. כן? אתה חושב? כן, במיוחד בהתחלה. זה לא שאני לא בעניין, אני פשוט... לא יודע איך לגשת לזה בדיוק. רגע, אתה עכשיו מספר לי את כל זה כדי שאני אקל עליך, כאילו? לא, מה פתאום, זה... סיטואציה אחרת לגמרי, אנחנו עובדים ביחד. כן, אבל אני כן מוצאת חן בעיניך. לא, פשוט מהניסיון שלי, כשמישהו מרגיש כזה דבר, זה בדרך כלל הדדי. אז טוב לדעת. ומה נעשה עם זה? לא יודע, תגידי את. אתה רוצה שאני אעביר לך קורס מזורז בכלל לנשק אותי? לא. באזור של ה-NB60, קיבלנו כבר 3 פניות. ואנחנו בדרך. סייט!